הדרקונים שחיים בערים רוצים לבלות כמו הילדים. 200 שנה הם רבצו בביצה עד שיום אחד הם קמו לצילים של מנגינה. שרקה לבדה קריסטיאנה הקטנה, טילה לבד ביער הילדה בובה, וכשיר דרקון השפכין בה הוא חיפש לה מתנה, עופף בשקט שקט אחריה בדממה. יד הצטרפו החברים הדרקונים, דרקון הכח, דרקון האבן, דרקון האש, פסעו בתלילות כבדה כבדה בענפים, שלא להעיז ולא להפחיד בין השבילים. הסתובבה שדרקון האש נגע בה בלי כוונה, בלי כוונה. מה קרה? בלי כוונה. מה קרה? כמו בחלום נסיכה נעלמה, דרקון זהב קטן הופיע במקומה, וכשביקשה לפתוח פיה ולומר את שמה, פלטה גיצים של אש ולהבה חמה. הבחינו מיד החברים הדרקונים, שרק התכוונו לצאת לרקוד עם הילדים. זה זמן להציל ולא לחכות הרבה שנים. בישלו לדייסה דרקון קסומה של קסקוסים, אמרו לה תודה, אמרו לה סליחה, ותחזרי להיות ילדה קטנה חמודה, כי זה בלי כוונה. זה קרה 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 כי זה בלי כוונה.